שחר, תשחק אותה כאילו אתה לא רואה אותי, בסדר? בסדר גמור. מה אתה כן רואה? תגיד לי. קוקו קוקו. אתה גמד מטומטם. יש לי פה גמד מטומטם, עושה לי פה קונצי. יש לי פה תינוק, אני צריך קושרת אותו. אלעד תירגע. אלעד לא לשבור כלום. לא צריך להתחתן בגיל מוקדם. שחר, אתה רוצה שותה משהו? יש לי פה צ'ייסר, שחר, אתה רוצה שותה? אתה לא רוצה שותה, שחר? שחר, אתה רוצה שותה משהו? בוא אני נגבת אותך. די. שחר, שכחת... תצא מפה מטומטם. שכחת את הממייה שלך. תצא מפה, אתה מטומטמת, גם אתה גמד מדגומד. אבי לך, אבי אמר לך... תן לו לעבוד! תן לו לעבוד! תן לו לעבוד! לך מפה מטומטמת. שחר, שכחת את הממייה שלך? אתה רוצה שותה משהו? השארת את הממייה בוואדי? אלעד אנחנו לא מוזגים. אתה רוצה שותה משהו? תמזוג לשחר שותה משהו. תחזיק את הכוס ישר. אני מחזיק את הכוס. תביא פלס, שלומי, תביא פלס, זה לא ישר. תביא פלס במחסן. ממש מעט. אל תזיז את הכוס. זהו. שחר, אתה רוצה שותה משהו? אל תדאג, אלכוהול על הפרקט זה אתה בסדר. רוצה שותה משהו? תסרקת אותי בבקשה. הנה מסרקת. כל הכבוד, אדון ז'ואן דה חואן. אלעד, מזקת, לא תשתה? שחר, אני מזקתי, אתה לא תשתה? לא. טוב, לא צריך, אתה מניאק אתה. מה עם הליבידו שלך? לא רוצה קצת לעשות חגיגות? הבאנו לך חשפן היה פה מטורקיה. שתי שוטרים, שחר. שתי שוטרים רצו להוציא את הלדים שלהם החוצה וקשרים בידיים ככה לעשות לך צ'ו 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 צ'ה צ'ה צ'ה. אתה רוצה, שחר? מה דעתך לקום ולרקוד את החפץ מנמצמים? תן לו בחפץ מנמצמים. אני יש לי ידיים נקיות, מקסימום אמא שלי בת יושנת פה. חפץ מנמצמים. חפץ מנמצמים. חפץ מנמצמים. אבי, בוא לפה. אבי, תעשה לי חפץ מנמצמים. תעזור לו! תן לו מעוול! תדליק טוב! תעזור לי. חפץ מנמצמים. מה שחר? לא טוב לך? לא טוב לך? טוב די, עזוב אותו. הוא קצת שתה. במקרה הצורך שלוף את זה. חזרו לקג'וזי! מסיקים מחכה לכם שם! תעשה לו פוסט. חזרו לקג'וזי! שחר, אנחנו לקג'וזי. להתראות. חפץ מנמצמים. אני לוקח זה. חפץ מנמצמים. חפץ מנמצמים.